טוב, נראה שהשנה מתחילה ברגל ימין. שנה טובה! אנחנו לא אנשים, אנחנו ציפורים. אנחנו צריכים לצאת אל הטבע ולהיות ציפורים, בלו. שהילדים יתחברו לשורשים. איזה כיף הולך להיות, ממש. יש! וואו! הולכים לאמזונס! אממה? בשנה הבאה יוצאים למסע של תגליות. כדאי שתפחד. תפחד מאוד. וואו! וואו, וואו, חבר. קפל, תקף זלג. עכשיו. ואיחוד. אנחנו לא היחידים, זה מדהים. שיעיף כמה נוצות. מי אתה בדיוק? מאיפה באת הנה? היי, גוף אחורה. אבא. אבא? תראו אותי, אני סבא. נעים להכיר, אדוני. תקראו לי פאפה. ילדים, תרחמו על פאפה הזקן. אתה תקרא לי אדוני. מהיוצרים של עידן הקרח. קדימה, נותנים לג'ונגל בראש. לדפוק הופעה באמזונס כמו כוכב פופ, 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 פופ. אתה יודע מה זה פופ הפוך? פופ! קטן עליך, גבר. טוליו! תמשיכו בחגיגה. אני אפרק את המסיבה הזאת בקרוב מאוד. זה עובד רק שאני עושה את זה. אוקיי, אוהבת אותך. ריו 2 בקרוב בתלת מימד.